אהלן, תודה רבה שבחרתם לצפות בעוד סרטון, והיום אנחנו הולכים לדבר על הטקס הגדול מכולם. כי עוד שנייה ורבע מגיע האוסקר, שקורה במרץ 24, אבל מתייחס לסרטי 2023. וכמו שאתם יכולים להבין, מכיוון שזה ערוץ שמוקדש לקולנוע, אי אפשר להתעלם מפרסי האוסקר, הטקס, הפרס הגדול ביותר שניתן לסרטים בעולם שלנו, וכמו לא מעט גיקים וטהרנים לקולנוע, גם אני חושב שאוסקר לא שווה סרט טוב ממש בהכרח. יש כל כך הרבה מקרים של סרטים לא מספיק טובים, שזכו באוסקר בגלל כל מיני סיבות פוליטיות וחברתיות כאלה, לעומת סרטים מדהימים שאף פעם לא זכו ויש כאלה שאפילו לא היו מועמדים. האוסקר הוא לא מדד לאיכות באמת. האוסקר הוא יותר תחרות פופולריות של הוליווד בפני עצמה ומול העולם. על אחת כמה וכמה בשנים האחרונות, ברגע שהרחיבו את סך המועמדים לפרס הסרט הטוב ביותר, לעשרה. אין מספיק. זה ידוע שאין מספיק, לפעמים יש תשעה, לפעמים יש אפילו שמונה נראה לי שהיו פעם. אין מספיק סרטים כל כך כל כך טובים בכל שנה כדי להצדיק עשירייה של אה, מועמדי הסרט הטוב ביותר. ובגלל זה המון פעמים בשנים האחרונות ראינו סרטים שאין להם שום סיבה להיות בתחרות הזאת מלכתחילה, פתאום נמצאים בעשירייה. ואפילו אם אני זוכר נכון, לפני שנה או שנת, שנתיים נראה לי, זכה סרט על המשפחה החירשת סרט מאוד מאוד יפה. לא ברור למה הסרט הזה זכה בפרס לסרט הטוב ביותר של אותה שנה. יש כל כך הרבה בעיות עם טקס האוסקר, שלא לדבר על זה שב... נגיד, 15 שנה האחרונות, האקדמיה בכלל לא יודעת איך לתווך את עצמה לצופים צעירים, וכל שנה הרייטינג יורד, וכל שנה כולם מכריזים שדע, הטקס הזה לא רלוונטי יותר, וכל שנה כולם יושבים לראות אותו עוד פעם. או לפחות בשבע בבוקר, שעון ישראל, קמים לראות מה קרה בלילה ורואים את הפדיחה התורנית. כי יש גם כאלה כל שנה, החל מלהגיד את השם הלא נכון, מה? <laughs> או סתירה באמצע הטקס, מה? וכן הלאה וכן הלאה. אז כמו שאמרתי קודם, אני טהרן וגיק, אז מה לעשות שאני חושב שפרסי האוסקר לאו דווקא אומרים שאלה הסרטים הכי טובים של השנה, מצד אחד. מצד שני, אי אפשר להתכחש לחשיבות העצומה של הדבר הזה, וכמובן, שחקן, שחקנית, במאי, סרט שזוכים בפרס הנכסף, הלוגו הזה של אקדמי וורד ווינר תמיד מוכר עוד כרטיסים ומעלה את הערך אה, הכספי שלהם והתרבותי של האנשים האלה ושל הסרטים האלה, אז אי אפשר גם להתעלם מזה. כל שנה אני מנסה לצפות בכל הסרטים המועמדים, לפחות בסרטים, לא תמיד בסרטים שהשחקנים שלהם מועמדים את זה, אני לא תמיד מצליח, אבל לפחות אני מנסה לצפות בכל המועמדים לפרס הסרט הטוב ביותר לפני הטקס. לפעמים אני וחברים שלי אה, מנהלים כזה אה, טוטו, ומי ינצח, מי יפסיד? לרוב אני מפסיד, כי אני גרוע מאוד באוסקרים. לא רק בניחושים, אלא גם בתחזיות וספקולציות. אני לא מספיק טוב בזה, מה לעשות? אני מודע לכל השיקולים הפוליטיים, חברתיים, כלכליים, תחרות פופולרית, כל מה שאמרתי קודם, אני מודע לזה, ואם זאת תמיד ברגע האמת, אני מפשל. אז אני בסרטון הזה הולך בעצם לעשות סקירה של כל עשרת הסרט הסרטים המועמדים השנה לפרס הסרט הטוב ביותר. אני אתן את המחשבות שלי עליהם, ואני גם אנסה לנבא בסופו של דבר מי יזכה בפרס הנכסף. אני מראש אומר, רוב הסיכויים שאני אטעה. אם אתם רואים את הסרטון הזה ואתם חושבים שאני אתן לכם איזשהו אינסייט כי זה יעזור לכם להמר, ראו, עוזרתם, I suck at this, big time. אז בואו נתחיל ברשותכם עם הסרט ה... כאילו אין פה סדר לרנקינג, זה לא רנקינג בכלל, אני, אני בעצם בוחן את כל אסיריית הסרטים. על חלק מהסרטים האלה, אגב, דיברתי בערוץ, ועל חלקם לא, כמו הסרט הזה. אז מי שעניין אותו לדעת מה אני חושב על הסרט המאסטרו של ברדלי קופר, הנה זה, די בקצרה. בסדר. <laughs> מה אני אגיד לכם, סרט נחמד, ביופיק, באמת ארוך מדי, ופומפוזי, ומצד אחד, בקטע השלילי, אבל מצד שני, אני הכי מפרגן לברדלי קופר, ש... עושה טרנזישן מאוד יפה מלהיות שחקן פופולרי ויפה ומגניב וזה וזה, לבמאי די מעניין, אני חייב להודות. אני מראש אומר, שני הסרטים שהוא עשה עד עכשיו, כוכב נולד ומאסטרו, לא אהבתי עליהם, אני חושב ששניהם ארוכים מדי ולשניהם יש יותר מדי עניין בוסרי בסטורי טיילינג שלהם. מעניין אגב ששני הסרטים האלה עוסקים במוזיקה באיזושהי צורה. אבל אני כן חושב שברדלי קופר מראה שיש לו יכולות טובות מאוד כבמאי, ואני חושב שכאילו עוד סרט, שניים, אולי שלוש, הוא כבר יהיה במאי רציני לגמרי ונחשב וכזה שצריך לדבר עליו. אני לא באמת יודע למה הסרט הזה קיבל מועמדות לאוסקר, אני רק יכול להניח כי האקדמיה מאוד אוהבת את ברדלי קופר, והסרט הקודם שלו היה הצלחה כל כך כל כך גדולה עם השיר של איידי גאגה וזה, וזה וזה וזה, שכאילו... כולם ידעו שמאסטרו לא יצליח בקופות ולא ישאיר איזשהו חותם, אבל נורא נורא רוצים לפרגן לו, אז הכניסו אותו לתוך העשירייה. אני בספק רב אם הוא יזכה, אני חייב להודות, אבל שוב, I suck at this, אז אולי הוא ייקח את הפרס הנכסף. הוליווד מאוד אוהב את ביופיקים מצד אחד, סרטים ביוגרפיים, ועוד כאלה של גברים או נשים שמנצחים כנגד כן כל הסיכויים וזה וזה וזה. וזה. מצד שני, היו מספיק שערוריות מטופשות לחלוטין על האף היהודי שברדלי קופר הדביק לעצמו, ובאופן כללי אנחנו לא הדבר הכי אהוב כרגע בארצות הברית, אז אני לא באמת יודע אם הסרט הזה יש לו סיכויים או אין לו סיכויים, דעתי עליו היא שהוא באמת בסדר גמור. אני לא מבין למה הוא בעשירייה של הסרט הטוב ביותר, זה ממש דוגמה נהדרת ל... אין לנו מספיק, אז יאללה, בוא נדחוף עוד איזה משהו פנימה. אם עדיין לא ראיתם המאסטרו ואתם ממש באיזה דודה רצינית לראות סרט על מנצח, תזמורת וזה וזה וזה, אני לא בטוח שצריך לראות המאסטרו. כאילו, בלי קשר לאוסקר, יש את טאר המנצחת, הסרט הפאנ-פאנטסטי, שאנחנו עוד נדבר על הסרט הזה כאן בערוץ, אני מבטיח. אז טאר המנצחת הוא המנת, אני צריך עכשיו סרט על מנצח. לכו תראו את טאר, תר. עדיף טאר, מנצחת. עדיף טאר מאשר המאסטרו, זאת דעתי האישית שלי. זה לא שאפשר באמת להשוות בין שני הסרטים, אבל כאילו ההשוואה היא מתבקשת, כי מנצח, מנצחת, זה... טאר, חברים וחברות, סרט הרבה הרבה יותר מעניין ועמוק וטוב. אז שוב, אם אתם רוצים איזושהי מנת סרט על מנצח תזמורת, טאר. בואו נדחוף עוד איזה משהו פנימה. נניח, אם אנחנו כבר פה, הייתי רוצה לנצל את הפלטפורמה בשביל להגיד מי לדעתי היה צריך להיות המועמד העשירי בתוך העשירייה במקום מאסטרו זה הסרט אייר, אוויר, נראה לי קראו לזה בעברית אוויר, אבל אייר, הסרט על אייר ג'ורדן של בן אפלק עם מאט דיימון ובן אפלק בעצמו. כולכם יודעים מה זה ער כי זה היה סרט שהיה גם הצלחה כלכלית מאוד מאוד יפה, גם לגמרי בשיח הציבורי של סרט שהפתיע את כולם. אני, בתור אחד שאוהב את בן אפלק כבמאי וכשחקן, לא הפתיע אותי שהוא עשה אחלה אחלה סרט. ער זה לדעתי סרט שלגמרי יושב על המשבצת, כי זה גם כאילו ביופיק. יושב על המשבצת של המאסטרו ולגמרי היה צריך להיות במקומו בעשירייה. אבל האקדמיה האמריקאית... כאילו בלשון יפה, לא אוהבת את בן אפלק. הם לא רוצים לפרגן לו, משלל סיבות, סיבותיהם, אני רק יכול לשער. אז כאילו אני מבין למה אר נשאר בחוץ, מה גם שהוא יצא אי שם באפריל, והמאסטרו יצא לקראת סוף הקיץ, אם אני זוכר נכון, שזה כבר הרבה יותר מתאים לזיכרון דג זהב של האקדמיה האמריקאית. הסרט הבא שאני רוצה לדבר עליו הוא כאילו עוד דוגמה ל... אין לנו מספיק סרטים, אז בואו נדחוף גם אותו. סרט קטן, סרט, ש... סרט בכורה של מחזאית שכאילו אין לסרט הזה שום סיבה להיות באוסקר, זה לא איזה דרמה גדולה ומפתיעה, זה לא סרט שזכה ביותר מדי פרסים בינלאומיים נחשבים, אבל חיי נפשי שחיים שלמים, תרגום קצת מטופש כי חיים קודמים, שזה התרגום המילולי של past lives, היה לגמרי הרבה יותר מתאים, אז חיים שלמים לגמרי צריך להיות בעשירייה מבחינתי. אני לא חושב שהוא צריך לזכות בפרס, ואני לא חושב שיש לו באמת סיכוי לזכות בפרס הסרט הטוב ביותר של השנה, אבל חיים שלמים הוא באמת סרט מאוד מאוד יפה, וסרט שככל שעובר הזמן אני כאילו חוזר אליו בראש ואומר לעצמי, וואו, כאילו, הרבה יותר נהניתי בסרט הזה ממה שחשבתי שאני נהנה בו בזמן שצפיתי בו. למי שלא יודע, חיים שלמים זאת דרמה באמת קטנה, שלוש דמויות ראשיות בסך הכל. עוקבת אחרי מחזאית קוריאנית שבתור ילדה עוקרת לארצות, לטורונטו ואז מהגרת לניו יורק עם המשפחה שלה וכאילו משאירה מאחור, היא בת 12 כן, משאירה מאחור את אהבת חייה הראשונה נקרא לזה. הוא נשאר בקוריאה, היא עברה לארצות הברית וכשהם בני עשרים ומשהו הם פתאום מתחברים את הולדות לפייסבוק ויש ביניהם איזשהו קשר אבל אז החיים מפריעים להם וכעבור 20 שנה בערך מהרגע שהם נפרדו בגיל 12, הם נפגשים שוב. והסרט הוא סרט מאוד יפה על הגירה מצד, כאילו ברובד המאוד שטחי שלו, הוא על חוויית ההגירה והכאבים שנלווים לזה. וברובד העמוק יותר הוא על תחושת ההחמצה ועל תחושת ה-Wot If, ומה יכול היה לקרות אם היינו בוחרים אחרת בחיים שלנו. במקרה הזה הבחירה סוג של נכפתה על הגיבורה כי ההורים שלה... ליטרלי הוציאו אותה מקוריאה והעבירו אותה לארצות הברית, לטורונטו, לארצות הברית, אבל יש פה גם עניין של בחירה בשלב מסוים בסרט, אני לא רוצה להיכנס לספוילרים יותר מדי, זה סרט מאוד מאוד יפה, וכאמור הוא קטן נורא, שלוש דמויות ראשיות, היא, הוא ובן זוגה, יש פה מעין משולש אהבה כזה נקרא לזה, וזה סרט שבאמת בזמן הצפייה לא חושב שאפשר להרגיש שאנחנו רואים פה באיזשהו... צופים פה באיזשהו משהו יוצא דופן או ממש כאילו גדול מהחיים וככל שעובר הזמן אחרי שראיתי אותו אני אומר לעצמי כן, זה סרט יפה מאוד, זה סרט בוגר מאוד עמוס בסאבטקסט, עמוס ברגשות שלא מתפרצים אני לא רוצה להיכנס לספוילרים אבל אני כן אגיד שהסוף מאוד ריגש אותי זה באמת סרט יפה מאוד והוא לגמרי צריך להיות בתוך העשירייה הכוללת של הטובים ביותר של השנה אם כי אני באמת חושב ש... אם זה היה תלוי בי, אם אני הייתי האקדמיה והייתי מחליט, לא הייתי נותן לו את פרס הסרט הטוב ביותר, אבל זה רק טעמי שלי. אני גם באמת חושב שאין לו הרבה סיכויים, אבל אי אפשר לדעת, כי כמה שאני גרוע בלזכור מי זכה באוסקר מתי, אני לעולם לא אשכח שהתרסקות זכה באוסקר. וזה לא סרט מספיק טוב. אז אולי חיים שלמים, חיים קודמים, פאסט לייבס יפתיע, מי יודע. הסרט הבא שאני רוצה לדבר עליו הוא סרט שבעצם כבר דיברתי עליו בערוץ, אם אתם רוצים יש סרטון שלם שנמצא ממש כאן. מסכנים שכאלה, פור תינגס, בכיכובה של אם הסטון, הלהיט הכאילו מפתיע של יורגוס לנטימוס, יורגוס, יורגוס, אני עדיין לא סגור על איך אומרים את השם שלו. אז כאמור יש סרטון ביקורת שלם על הסרט, אתם מוזמנים ללכת לראות אותו, אני לא אכנס לזה יותר מדי, אני רק אגיד ש... כאילו הסרט הזה הוא מתמודד רציני ויש עליו דיבור רציני, אני לא חושב שהוא יזכה. אל תיקחו את ההימור המאוד מושכל שלי וכנראה מוטעה שלי, אל תאמרו עם זה. אני חושב שהסרט הזה לא יזכה, אני כן חושב שהוא יכול לזכות בפרסים אחרים כמו עיצוב תלבושות וכמובן הוא רע נרע רציני לפרס השחקנית הטובה ביותר. אני לא חושב שהוא יזכה בפרס הסרט, אבל מי יודע. והסרט הזה, ביחד עם הסרט הבא שאני רוצה לדבר עליו, ולמעשה גם הסרט הקודם, שהוא הפקה של 824, אני מדבר על פאסט לייבס, 824 הפיקו, והבמאית היא אכן אמריקאית מוצא קוריאני, אבל זה כאילו סרט זר, כי יש בו מלא מלא קוריאנית. אז גם מסכנים שכאלה, שהוא סרט ארטהאוס של במאי יווני, סרט עם המון אווירה אירופאית משוגעת, וגם הסרט הבא שאני הולך לדבר עליו, הם שלושתם סרטים הכי כאילו לא מיינסטרים, הוליוודי, ביופיק, דרמת אוסקרים טיפוסית. הם סרטים בינלאומיים, יש שיקראו להם סרטים זרים. ועם זאת, הם נכנסו לעשירייה של המועמדים. עכשיו, זה לא משהו שהוליווד לא עושה כזכור לכם, החיים יפים נניח של בניני, היה מועמד, הוא זכה? אני לא זוכר אם הוא זכה או לא, אני יודע שבניני זכה, לא מבין למה. אבל החיים זייפים היה מועמד, וכל כמה שנים משתחה לו איזה סרט אירופאי לתוך רשימת המועמדים, לאו דווקא בגלל כמות האנגלית שיש בו, שזה כביכול המדד להאם הסרט יכול להיות מועמד. כי בחיים יפים, שוב, אני די בטוח שהיה מועמד גם לסרט הטוב ביותר, אין אנגלית, או יש שני משפטים באנגלית. אז ב-past lives חצי מהסרט הוא באנגלית, מסכנים שכאלה הוא כמובן כולו באנגלית, אבל הוא סרט מאוד אירופאי בפיל שלו. והסרט הבא, אנטומיה של נפילה, הוא הזוכה הגדול של פסטיבל קאן של 2023, ויש בו לא מעט אנגלית, אז הוא סרט מאוד בינלאומי שלגמרי נכנס לעשירייה של המועמדים. יש עוד סרט אגב שאין בו אנגלית שנכנס לעשירייה ותכף נדבר עליו גם. אז אנטומיה של נפילה, הזוכה הגדול של פסטיבל קאן, נכנס לעשירייה של המועמדים. גם פה, אני לא חושב שהוא הולך לזכות, אבל יש לו סיכוי טוב מאוד. קודם כל, כי הוא זוכה פסטיבל כאן, ולפחות חצי ממנו באנגלית, אז האמריקאים לגמרי מבינים מה קורה בסרט הזה, וזה סרט כאילו לא אירופאי פר אקסלנס, זה לא סרט אומנותי, זה לא סרט ארטהאוס, סרט, זה אחלה סרט. אני חושב שהוא ארוך מדי, תסלחו לי, אני, לדעתי יש שם קרוב לחצי שעה שאפשר היה לגמרי, לגמרי לגלח, ו... אולי אפילו סוג של עלילת משנה נקרא לזה, או מוטיב עלילתי, זה הילד שלדעתי מקבל הרבה יותר מדי פוקוס. זה סרט שהוא כאילו דרמת בית משפט, עיקר ורוב הבשר שלו נמצא בבית המשפט, ושם הם ממש ההופעות משחק פנומנליות. יש פה סוג של תעלומה שהיא לא תעלומה, כי אנחנו יודעים לחלוטין, זאת אומרת הסרט נקרא אנטומיה של נפילה, והסרט נפתח בזה שאב במשפחה נופל אל מותו ומת. זה לא ספוילר, זה ההתחלה של הסרט, האבא נופל ומת. אשתו, שהיא הגיבורה של הסרט, חושדים בה שהיא רצחה אותו או גרמה למותו בקטע מאוד מכוון, וככל שהסרט מתקדם אנחנו בעצם מקבלים הצצה אל תוך מערכת היחסים שלהם, שזה ממש לא מה שחשבנו. והסרט שהוא אמור לתאר אנטומיה של נפילה פיזית, בעצם מתאר אנטומיה של נפילת מערכת היחסים והתפוררות מערכת היחסים של הזוג הזה. ומעלה שאלות מעניינות על מה זו האמת, ואיך אפשר להבין וללמוד את האמת, ולהסיק מסקנות על האמת. סרט עם המון שכבות וסאבטקסט מאוד מעניין. העניין הוא ששוב, אני חושב שהוא סרט ארוך מדי, אני חושב שהוא לא אחיד בשפה שלו, ואני באמת שלא מבין למה דווקא הסרט הזה זכה בפסטיבל כאן. מברוק, כן, לבריאות, אבל לא, בעיניי, לא הכי טוב של השנה ממה שראיתי. ולכן אני לא בטוח שהוא יזכה באוסקר, אבל לגמרי יש לו סיכוי מאוד גדול, כי הוא גם מאוד רלוונטי לימינו אנו. אנחנו בעולמות של מהי האמת, ומהו שקר, ופוסט מיטו, או שאנחנו עדיין בתוך מיטו, אני לא סגור על זה, אבל הסרט הזה נוגע בכל הדברים האלה בצורה מעניינת ובוגרת, ולכן יש לו סיכוי לזכות. ואני, כאילו, אולי מהסיבות האלה הוא זכה בכאן. לא יודע. אני כן אגיד שהאכזבה העיקרית שלי מהאנטומיה של נפילה, כי אתם יודעים, אני בא לראות סרט שזכה בכאן, אני אומר, טוב, יאללה, תביא את זה. אז כאילו התאכזבתי לא מהאורך, האורך עוד יכולתי, זה, העניין הוא שהשפה שלו, השפה הקולנועית שלו, לא מתוחכמת מספיק בעיניי, והיא לא עמוקה מספיק בעיניי. זה סרט שהתסריט שלו מאוד חזק, והפרפורמנס, והבימוי שחקנים, הכל שם מאוד מאוד חזק. ודווקא בתחום השפה הקולנועית הוא קצת אכזב אותי, וזה קשור לטהרנות ולפלצנות שלי. כי כשאני כאילו בא לראות סרט זוכה כאן, אני מצפה שייתנו לי כאפות וסתירות מכל כיוון. והסרט הזה לא נתן לי את הכאפות שאולי ציפיתי, זה כנראה הבעיה היא בי. לא יודע, יש סיכוי שהוא יזכה, מי יודע. הסרט הבא, שהוא סרט קטן מאוד, אבל אמריקאי מאוד, ו... כאילו אנטי הוליווד, אבל הוא בעצם מאוד הוליווד, כמו שהוליווד אוהבת לחשוב שהיא, או להיזכר שהיא הייתה פעם. הוא נשארים לחג, הסרט של אלכסנדר פיין, בכיכובו של פול ג'יאמתי. ג'יאמתי לגמרי בתחרות לפרס השחקן הטוב ביותר. אני לא יודע אם נשארים לחג, יכול לזכות בפרס הסרט הטוב ביותר, אבל שוב, מה אני יודע? על נשארים לחג יש לי סרטון ביקורת שנמצא ממש כאן, אז אתם מוזמנים ללכת לראות את הסרטון ההוא. אני לא אכביר במיליו, אני חושב שזה סרט מאוד מאוד יפה. סרט קטן, אבל מאוד מאוד גדול ברמת הרגשות והסאבטקסט, ויש לו מבע קולנועי ממש ממש מעניין, והצילום מאוד מאוד יפה, ויש כמה גגים ויזואליים יפים מאוד. זה סרט שהנייר הוא כאילו זוכה קלאסי. אלמלא היו סרטים אחרים השנה ברשימה, אבל שיהיה הרבה הצלחה. מי יודע, שוב, אל תסמכו על ההימורים שלי, אבל בינינו, סרט באמת באמת יפה. כן, אחד הסרטים הטובים יותר של 2023, ללא ספק. עוד סרט קטן וכאילו שהגיע משום מקום קצת כמו נשארים לחג, הוא מעשייה אמריקאית. דיברתי על מעשייה אמריקאית, יש עליו סרטון ממש כאן, אז גם במקרה הזה אני לא אכביר במילים. מעשייה האמריקאית הוא דווקא מהסרטים האלה שאתה אומר, אין, נו, בסדר, הכניסו אותו בגלל הדייברסיטי והגיוון, וסרט שמדבר על סאטירה בהקשר של החברה האפרו-אמריקאית, ופתאום הסרטים האלה פתאום יכולים לעקוף את כולם בסיבוב, ולקחת את פרס הסרט הטוב ביותר. אז, לכל המהמרים שבינינו, המלצה אישית שלי, ושוב, מה אני יודע, אבל המלצה אישית שלי, אל תתעלמו ממעשייה אמריקאית, זה לא שאני יודע בוודאות שהוא יזכה. אבל זה סרט שלגמרי יש לו סיכוי די רציני לקחת את הפרס בהיכרותי עם האקדמיה, לא אישית, כן, אבל בהיכרותי של שנים בתור גיק וזה וזה. זה מסוג הסרטים שלגמרי יכולים לעשות מחטף מאחורי כולם. הוא כנראה אבל לא ייקח את הפרס כי כולנו יודעים שהמועמד הרציני ביותר לפרס של הסרט הטוב ביותר הוא אופנהיימר של כריסטופר נולן, שכמובן... גם עליו, יש ביקורת ממש כאן, אני גם מאוד אוהב את כריסטופר נולן. בסרטון ביקורת שלי דיברתי על זה שאני לא בטוח שאופנהיימר הוא הטוב ביותר של כריסטופר נולן, ואני לא יודע איפה למקם אותו ברנקינג הכללי, כי עשיתי גם רנקינג על נולן כאן בערוץ. אז האמת היא שאני עדיין לא יודע. ראיתי את אופנהיימר עוד פעם, אחרי שראיתי אותו בקולנוע ועשיתי לו את הביקורת, אז ראיתי אותו שוב, אני באמת חושב שזה סרט פן פן פנטסטי. כל הפרסים מוצדקים, כל ההייפ מוצדק, זה סרט שכאילו הציל את הקולנוע ביחד עם ברבי, שתכף נדבר גם קצת עליו. הכל מוצדק, הפרפורמנסים מוצדקים, אם קיליאן מרפי ייקח שחקן, הכי מגיע לו. אם נולן ייקח בימוי, <laughs> מגיע לו כבר מזמן, כן? אבל זה הסרט ש... האקדמיה כנראה תרגיש בנוח לתת לנונן את פרס הבימוי עליו. זו אגב יכולה להיות הסיבה למה אופנהיימר לא ייקח את פרס הסרט, כי לפעמים הוליווד גם עושה את זה. להזכירכם, ארגו קיבל סרט, אבל בן אפלק שביים את ארגו לא קיבל במאי. או ברבי שמועמד לסרט, אבל גרטה גרוויג לא מועמדת בכלל לפרס הבימוי, שזה כאילו לפחות תיתנו לה מועמדות. אחלה שהיא לא תזכה, כנראה שהיא לא תזכה, אבל כאילו... אפילו מעמדות היא לא קיבלה. אז הוליווד אוהבת את הפיצולים האלה, וייתכן לגמרי שנולן יקבל פרס במאי, ולא יקבל את הסרט. נראה שאופנהיימר הוא הזוכה הוודאי, כך נראה? שוב, אני בטח שלא יודע, אני חושב שמבין כל ההימורים, השאלה האם זה מוצדק שהסרט הזה ייקח? לדעתי כן. אופנהיימר הוא ממש צ'קבוקס על כל מה שהאקדמיה אוהבת ומכבדת ונוהגת להוקיר. זה ביופיק, זה עם מודעות חברתית ופוליטית, זה סרט של במאי שכבר היה צריך לקבל את הפרס מי מזמן, זה הדרך של הבמאי הזה כאילו לעלות לליגה של הגדולים והמכובדים למרות שהוא לא ויתר על שום דבר מהסטייל שלו ולהפך הוא הביא את הסטייל הייחודי שלו נולן לתוך הז'אנר הזה של ביופיק הוליוודי קלאסי. יופי יופי של סרט אופנהיימר לדעתי ומועמד מאוד מאוד רציני לזכייה. שלא כמו ברבי, אה, בואו נדבר על ברבי שנייה, בסדר? ואני מראש יוציא את זה החוצה. שום דבר ממה שאני הולך להגיד לא קשור לסקסיזם, ולא קשור לזה שאני גבר, וזה שאני לא מספיק ווק, וליברל, ופרוגרסיבי. כל הטיעונים האלה, החוצה, בבקשה. אני כן חושב שזה אידיוטי לחלוטין שגרטה גרוויג לא קיבלה מועמדות על בימוי, אם הסרט שלה קיבל מועמדות לסרט. ברור למה הסרט קיבל מועמדות, כי ביחד עם אופנהיימר שני הסרטים האלה סוג של הצילו את הוליווד ב-2023, ברבינהיימר או איך שלא אמרו את ההשטג הזה היה תופעה תרבותית מצחיקה וגם די מקסימה אני חייב להודות, אז היה ברור שהסרט הזה יקבל הכרה מצד האקדמיה וזה מאוד מוזר על גבול המטופש בעיניי, ששוב, שלא תיקח את הפרס אבל תנו לה למועמדות זה פשוט טיפשי, באמת שזה טיפשי. Having said all that, אומנותית-wise, אני לא חושב שברבי הוא סרט כל כך טוב, ואם זה היה תלוי בי, אם אני הייתי האקדמיה, וכאן הייתה האקדמיה, אז ברבי לא היה זוכה. אני, עוד פעם, אני מבין למה הוא מועמד, ואני אומר, אם כבר הסרט מועמד, fair enough, אז שגם גרוויג תקבל את המועמדות כבמאית, זה שהיא לא קיבלה זה פשוט דבילי. זה סרט לא טוב. צר לי, זה, אני לא נהניתי בברבי בכלל, היה לי קשה מאוד לצלוח אותו, חייב להודות שהבנתי את הבדיחה אחרי עשר דקות, רבע שעה, סרט שלוקח לו המון זמן להגיע לאן שהוא רוצה להגיע כשהכל כבר היה ברור, המערכה האחרונה בעיניי, סליחה, על גבול המקושקשת, זה לא קשור לזה שאני גבר, באמת, היא על גבול המקושקשת, זה פשוט סרט נורא נורא ארוך שיורה לכל הכיוונים, לא אחיד ברמת ההומור והמסרים שלו, ואני לגמרי מבין מה הוא רצה להגיד, כאילו, סליחה, כן, ילד בן שבע יכול להבין את זה, וילדה בת שבע יכולה להבין את זה, וזה היופי בברבי, שכל ילדה בת שבע יכולה להבין מה הסרט הזה רוצה להגיד, וזה סרט שסליחה, שס, כן, רמת הדיון האינטלקטואלי שהוא רוצה לנהל, היא ברמת ילדים בני שבע. צר לי. אני לא חושב שברבי הוא סרט טוב, מאוד מכבד את כל ההצלחה העצומה שלו וכל השיח התרבותי. טוב מאוד שזה קרה, אני פשוט לא נהניתי בצפייה, באמת, סליחה, נו, הרגשתי שצועקים עליי ומרביצים לי ברעיונות מאוד שטוחים ושטחיים, ווואלה, בסדר, אם זה היה שעה וחצי, וכאילו מבוים באחידות נקרא לזה, והקצב היה נכון, הייתי זורם על זה. אבל זה סרט שגם כתוב מאוד מפוזר, הוא מבוים יפה, כן, גרטה גרוויג מעמידה פה סצנת ויזואליות מאוד, ויש, יש לה המון רעיונות אבל... זה לא מתחבר לכדי סרט טוב בעיניי, זה לא מתחבר גם לפרקים ברמת... היו מקומות שהרגשתי שזה קצת עילג, מה אני אעשה? אבל שוב, זה הטעם שלי, ואני לגמרי מכבד את זה שהוא הצליח כל כך ושהגיע למועמדות, שוב אני אומר, דבילי לחלוטין שהיא לא קיבלה מועמדות, אם זה היה תלוי בי, היא לא הייתה זוכה וגם הוא לא יזכה, אם זה תלוי בי. מי יודע? אני אגיד לכם מה אני כן יודע. אני יודע שהסרט אזור העניין, The Zone of Interest, מאוד מפתיע אותי שהוא נכנס לעשירייה. והוא נכנס לעשירייה ואני חושב שיש לו סיכוי מאוד רציני לזכות. אני לא חושב שהוא יזכה, אבל זה לא סתם שהוא בעשירייה. זון אבינטרסט שאגב יצא לקולנוע בישראל ממש היום, ואיך שאני מסיים את הסרטון הזה אני מיד ממשיך לצלם סרטון ביקורת על אזור העניין שיעלה בשבוע הבא. אז אם זה מעניין אתכם כדאי לבדוק את זה. אזור העניין הוא... לא סרט השואה שאף אחד חשב שיעשה או שאפשר לעשות, הוא כאילו על הנייר לא מציע כאילו שום דבר שלא ראינו קודם בעולמות של סרטי שואה, אבל הוא עושה את זה באמת בצורה וואו, ולא יודע. זה שהוא נכנס לעשירייה זה מאוד מפתיע, וזה אולי איתות שיש מצב שהאקדמיה תפתיע השנה. אישית, אני לא חושב שהוא טוב יותר מאופנהיימר, לא שאפשר להשוות בכלל, או מהסרט הבא שנדבר עליו, שוב, אי אפשר באמת להשוות, אבל אני חושב שאזור העניין הוא סרט מדהים, באמת סרט מדהים, ולכל המהמרים שבינינו, שימו לב, יש מצב ששווה לשים עליו איזשהו הימור קטן, אולי הוא הסוס השחור שיפתיע את כולם, אני לא יודע, אבל אזור העניין הוא סרט פן. טסתי. אז אם מעניין אתכם לשמוע דעתי יותר לעומק על אזור העניין, בואו שבוע הבא תראו את הסרטון ביקורת על הסרט. בואו נסיים את הסרטון הזה עם הסרט שכאילו לרגע היה נדמה שיזכה, אבל כולנו יודעים עמוק בפנים שרוצחי פרח הירח לא יזכה. אבל שוב, מה אני יודע? יש לי ביקורת שלמה על הסרט האחרון של מרטין סקורסזה, בעיניי סרט ענק, מהמם. לא הסרט הכי טוב של סקורסזה, לא יודע אם בכלל הייתי מכניס אותו לטופ 8 מרטין סקורסזה, שכבר עשיתי אגב, אבל הנה הביקורת על רוצחי פרח הירח, סרט נהדר בעיניי, סרט חשוב, סרט שאולי כל הכבוד שהאקדמיה רוצה לתת לו יבוא בדמות פרס השחקנית, שיש עליה בכלל דיבור, שהיא הייתה אמורה להיות שחקנית משנה ברמת המועמדות ולא שחקנית ראשית, אבל שוב... אני לא מספיק מבין בדברים האלה, וכל מה שאני חושב שאני מבין באוסקרים, תמיד אני מפסיד בטוטו שאני אעשה עם החברים שלי, כמו שאמרתי, אז מסתבר שאני לא מבין בזה כלום, ואני גם אף פעם לא זוכר מי זכה. אני כן זוכר שהתרסקות זכה באוסקר, אחד המיותרים ביותר והלא מוצדקים, וגם הסרט היפה הזה, קודה, עכשיו נזכרתי איך קוראים לו, הרימייק למשפחת שבליה, אז קודה גם זכה באוסקר, למה? אני לא מבין למה. הוליווד מפשלת פעם אחרי פעם עם בחירות כאילו פופוליסטיות. הרי קוד הזכה כי הוא מדבר על אוכלוסייה עם מוגבלויות וזה וזה, זה היה סרט מאוד יפה, אבל בינינו לא הסרט הכי טוב של השנה. אבל אני שאני חושב על זה, זה גם הייתה שנת הקוביד, אז מי יודע אם, אני כבר לא זוכר אם היו סרטים טובים באותה שנה. מה שבטוח, חברים וחברות, אני לא באמת יודע מי יזכה באוסקר השנה. אני חושב שכולנו מאמרים על אופנהיימר, אבל מעשייה אמריקאית יכול להפתיע, ואולי אנטומיה של נפילה בכלל יפתיע, ואולי חיים שלמים יפתיע. אולי נשארים לחג יפתיע, אני לא חושב שאזור העניין באמת יכול להפתיע. מה שבטוח הוא, זכרו מה אני אומר, ואם אני טועה, בואו לפה לצחוק עליי, תמיד אני מקבל את זה ומזמין אתכם. מאסטרו לא יזכה. אני חושב שזה כבר די ברור, זה באמת הסרט שהשתמשו בו בשביל לסתום את החורים. חברים וחברות, תודה רבה שהייתם איתי בסרטון הזה. אם אתם נהנים מהתוכן שאתם רואים כאן בערוץ, זה יהיה מהמם אם תיתנו... לייק like, ואולי תירשמו לערוץ. אני גם רוצה לציין את ההתרגשות העצומה שאני חש ברגע זה. ממש אתמול הגענו ל-700 מנועים. אני לא מאמין שיש 700 אנשים שכל כך נהנים ממה שקורה כאן בערוץ, שהם לחצו על כפתור הסאבסקרייב, זה באמת זה מגניב אותי בקטע אחר. אז כל מי שרוצה להירשם לערוץ, אתם ככה תדעו מתי אני מעלה את הסרטונים ואתם תוכלו להיות חלק מהקהילה המגניבה הזאת שאנחנו מנהלים פה. זה מהמם, ואני מודה לכם מראש, ורק ככה הערוץ הזה יוכל לגדול ולהמשיך להביא עוד גיקיות וגיקים כמוכם לקולנוע, כאן שנוכל לנהל את השיחות החופרות שלנו, כאן למטה בתגובות. חברים וחברות, תראו סרטים, תהיו נחמדים, תהנו באוסקר, תישארו ערים. תודה.